אז מה קרה שם ביהודה, שדרש צבא גדול כל כך, כזה שאפשר באמצעותו לכבוש את השלטון? גוואלד, זה מה שקרה שם. לאורך דברי ימיה היו לרומא כמה אויבים מיתולוגיים באמת. קודם כל הגלים, אלה שב... תקופת הרפובליקה הגיעו עד העיר ממש והיה צריך לשלם להם שוחד והמשיכו להיות אויב על אף המלחמות, על אף התבוסה של הגאלים והתרבות הגאלית בפני קייסר. הזיכרון הזה המשיך להדהד בי מרומא עוד מאות שנים. בזמן ההשתלטות על איטליה היו אלה הסמניתים, העמים בדרום איטליה, שנלחמו שלוש פעמים, סדרה של שלוש מלחמות גדולות כנגד רומא. ואחרי הסמניתים קרתגו בשלוש מלחמות גדולות, ולאחר מכן, לאחר מכן רומא נלחמה בשורה ארוכה של אויבים, חלק מהם מכובדים וחזקים מאוד, אבל אף אחד לא שרד שלוש מלחמות גדולות נגד רומא עד, עד היהודים. במערכת החינוך העברית של ימינו מקובל להסתכל על המרד הגדול. העימות הצבאי הראשון של יהודה ורומא כסוף של תקופה, סוף תקופת בית שני. ואכן, אם נסתכל על ההיסטוריה דרך בית המקדש, ללא ספק מדובר כאן בסוף עידן, שתחילתו עוד בימי זרובבל למעלה מחמש מאות שנה קודם לכן. לעומת זאת, בהקשר של ההיסטוריה הרומית, המרד הגדול, כפי שהוא נקרא, הוא התחלה של תקופה, התחלה של תקופת המלחמות היהודיות, שלוש מלחמות שהשפיעו השפעה גדולה על המשך הסיפור של תרבות המערב. מדוע ריכז המרד הגדול את מירב תשומת הלב? ובכן, הסיבה המרכזית לכך היא שיש לנו מקור מעולה המספר לנו את הסיפור, הלא הוא יוסף בן מתתיהו. יוסף בן מתתיהו שופך אור יקרות על כל מה שקרה לפני תקופתו, כלומר על ימי בית שני, בזמן שבתקופה מאוחרת יותר המקורות בלילים בהרבה, ולא נותר לנו אלא לנסות וללקט פתיתי מידע ופרשנות מתוך מקורות מבולבלים וחסרים. אבל שוב בהתבוננות על ההיסטוריה הרומית, ובכן, המרד הגדול היה הקטן מבין שלוש המלחמות היהודיות, והוא לא היה סוף, אלא התחלה. כיצד הגיעו רומא וירושלים לקשר מלכתחילה? ובכן, תחילתו של הסיפור לא שונה מתחילת סיפורים רבים אחרים המספרים כיצד פגשה רומא ישויות פוליטיות חדשות. כאשר רומא וירושלים באו במגע בפעם הראשונה, היה זה בימי יהודה המכבי, לא אחר, אשר הרים את נס המרד כנגד המלוכה הסלאוקית. בצר לו, הוא חיפש בעלי ברית שיוכלו לעזור כנגד הסלאוקים, אפילו בצורה סמלית, ובין השאר מצא את רומא. הרומאים מצידם, קיבלו משלחת של אנשים מוזרים מאוד שהגיעו מארץ רחוקה מאוד, שרובם, הסנטורים אפילו, אולי לא היו בטוחים לגמרי היכן hey, היא נמצאת, אבל האנשים הללו הגיעו והם דיברו יוונית טובה למדי ואפשר היה לעשות איתם עסקים. ומה הם אותם עסקים? אם ניתן להם, אנו הסנאט הרומי, תמיכה אפילו רק סמלית, הם ימשיכו להילחם כנגד הסלאוקים, שהם אויבים שלנו. יטרידו אותם, יחלישו אותם, ויחסכו לנו עבודה. הפסד אין מכך. כך קרה שרומא מתחילה מדיניות, מדיניות שתימשך שני דורות לפחות, של ברית יחסים דיפלומטיים ידידותיים ביותר עם שליטי יהודה החשמונאים. התחלה טובה, סיפור רגיל, ובכן, הסיפור היהודי אף פעם אינו רגיל. דור לאחר הברית הראשונה הזו עם יהודה המכבי, ואנו עדיין באמצע המאה השנייה לפני הספירה, למבחן. מגורשים יהודים מרומא בפעם הראשונה. אירוע שיש לנו עליו מידע מועט ביותר, חלקי, אפילו מברקי, ועדיין בתוך ה... קצרנות הזו אי אפשר לטעות בגורם אחד בולט, היהודים הללו שהגיעו לרומא איכשהו השפיעו מבחינה רעיונית על סביבתם. אנשים הביטו בהם ואמרו, mm, מעניין. וכאשר השלטונות הרומים שמעו על זה, הם החליטו לסלק את כל הקבוצה מן השטח. שוב נחזור ליהודה, אל פומפיוס, שגם אותו כבר פגשנו, הוא מגיע ליהודה בשנת 63 לפני הספירה, כן, כן, לבחינה, 63 לפני הספירה, כובש לראשונה את יהודה ולמעשה הופך אותה למדינה קליינטית. מעתה ואילך יהודה היא חלק מלוויין המדינות שחייבות לציית לרומא. עד כה עניין רגיל לחלוטין, אבל הסיפור היהודי אינו רגיל. שנים ספורות לאחר מכן כבר נפגוש את הנואם הגדול, קיקרו, גם אותו פגשנו בפרק על התפוררות הרפובליקה, והוא נושא נאום, ובנאומו הוא מדבר על... קבוצות של יהודים שמגיעות לדיונים המשפטיים בעיר רומא עצמה ומנסים להשפיע, לעשות לובינג לטובת מועמד זה או אחר. ובכן, גורשו אולי יהודים מרומא, אבל חזרו מיד. חזרו ולוקחים חלק בפוליטיקה המקומית. ולא רק בעיר רומא. יש לנו יהודים רבים גרים במצרים על חלקיה השונים, בין אם בבירה אלכסנדריה ובין אם באזורים הכפריים ובעיירות ובערים הקטנות יותר. הערים היווניות של צפון אפריקה מאוכלסות בקהילות יהודיות קטנו, גדולות מאוד, כך גם באסיה, אסיה הקטנה, בסוריה, במסופוטמיה, היא עיראק של ימינו מחוץ לאימפריה הרומית, במזרח בכלל בואכה איראן, וכמובן ביהודה. העולם בשלב הזה, או לפחות תרבות המערב, תרבות המערב מלאה ביהודים. כמה יהודים מסתובבים, גרים, נעים ממקום למקום בתוך האימפריה הרומית, ובכן מתוך אוכלוסייה של כ-60 מיליון, הערכות נעות לבין חמישה לעשרה אחוזים, ויש האומרים שאף מעבר לזה, אם נכלול חוגים המגלים קרבה ליהדות או עניין ביהדות מבלי להפוך ליהודים ממש. והלב של עולם היהדות נמצא כמובן בירושלים. ירושלים שנמצאת תחת שלטון רומי אך לא ישיר. האיש שחישל יותר מכולם את הקשר בין רומא וירושלים היה כמובן המלך הורדוס. לא זה הזמן, לא זה המקום להרחיב על מפעלותיו של הורדוס ועל מקומו בתולדות ארץ ישראל, הוא לבטח אחד מן האנשים החשובים בתולדותיה. בהקשר של סיפורנו, התפקיד ההיסטורי הראשון של הורדוס היה בדיכוי השושלת החשמונאית, דור אחר דור ובאופן אכזרי מאוד לעיתים, ומאידך, כריתת ברית אסטרטגית בין רומא וירושלים. יהודה הרומית הופכת להיות חלק בלתי נפרד מן הים התיכון הרומי ומאחזקתו. אלא שבתוך ארץ יהודה תהפוכות עולם, מעבר השלטון, ההצטרפות אל תוך העולם הרומי, פתיחת הגבולות האדירה, הקשר החזק בהרבה עם הקהילות ברחבי העולם, הזרימה הגדולה של הון פנימה אל ירושלים והחוצה חזרה במפעלים שונים, בין אם בארץ ישראל ובין אם מחוצה לה, כל אלה מולידים פערים חברתיים הגדלים והולכים. ממש כמו ברומא עצמה, מלך עומד בראש הפירמידה וההון שלו נשפך הצידה, ובתחתית הפירמידה יש תסיסה גדלה והולכת. מדוע צריך להשתמש בכספים של יהודה כדי להפעיל את המשחקים האולימפיים? זו שאלה שהרבה מאוד ביהודה שאלו את עצמם. ותסיסה חברתית, כמו תסיסה חברתית בקהילות יהודיות, מתבטאת בהתעוררות רוחנית. רוחנית הפעם במובן המילולי ביותר של רוח הקודש. תקופה קדושה במיוחד. פוקדת את ארץ ישראל במאה הראשונה לפני הספירה, במאה הראשונה לספירה. ויחד עם רוח הקודש פורצת ועולה נבואה. אי אפשר להרים אבן בירושלים ולהטיל אותה בלי לפגוע באיזשהו נביא המתנבא בפינת רחוב על סוף העולם ומה שצפוי לנו בדרך אליו. ומתוך חוגי הנבואה הללו הולכת ומתגבשת אותה, אותה נבואה, אותו רעיון, לפיו שליט העולם כולו יקום ויעלה על רומא מן המזרח. הנבואות הללו, האמונות הללו, מאפיינות לא רק יהודים, ניתן למצוא אותן בכל המרחב. למעשה וספסיאנוס, כאשר הוא עולה לשלטון מיהודה, רוכב על הנבואות הללו, ומאמין, או לפחות מפרסם, שהן התגשמו בו. אלא שיהדות בארץ ישראל ובמקומות אחרות לא יכלה להסתפק כמובן בקיסר הרומי כדמות המשיחית, זו שתבשר את העידן החדש לקראת קץ ההיסטוריה. ראינו כבר בספר דניאל, בחזון הגדול שנתגלה למלך נבוכדנצר, כיצד המלכות הרביעית תנותץ ותוחלף על ידי הר גדול המייצג את המשיח. מלכתחילה הייתה מכוונת הנבואה הזו אל העולם ההלניסטי בעקבות אלכסנדר, אבל כעת היא מפורשת מחדש אל רומא. מקובל שרביעית היא רומי? מקובל שרומי היא אדום? ואת הקשר הזה סגר הורדוס, בן אדום, מלך יהודה, חלק מן הסדר הרומי. הזכרנו את יוספוס כמקור רב הערך שלנו לתקופה הזו לשלהי ימי בית שני. אחד מהקטעים המפורסמים ביותר בספרו על המלחמה הגדולה כנגד יהודה ורומא, הראשונה מתוך השלוש בהן נדון בתמונה זו, הוא התיאור שלו את החברה היהודית בימיו. התיאור הזה של יוסף בן מתתיהו הוא פשטני מאוד. הוא מחלק את החברה לשלוש כתות. הוא עושה כן כדי להסביר את עצמו לקהל ה... היד היווני של ספרו. כך לפחות נהוג לפרש אותו במחקר המודרני. חשוב להבין שהחברה היהודית בשלהי בית שני היא יותר משהיא עוגת שכבות, היא נזיד גדול, או אולי אפילו סיר של חמין, שבו כל המרכיבים מעורבים אלה באלה, וכבר קשה להפריד ביניהם. ובכל זאת, הפשטנות הזו של יוספוס, החלוקה יש בה מן התועלת כדי לסייע לנו להבין כמה עקרונות כלליים שחילקו את החברה. הראשונה בין הכתות שמציין יוספוס היא זו של הצדוקים. הצדוקים מקושרים בראש ובראשונה לבית המקדש. לאחר שהכהונה העתיקה סולקה מבית המקדש עוד בתקופה הסלאוקית לפני רדיפות אנטיוכוס, מה שנותר הוא חוג כהונה רחב ביותר שהמשיך להיות עסוק בתפעול המקדש שאב ממנו יוקרה וכמובן כוח והרבה מאוד בשר. הצדוקים מקיימים כחלק מהם גם חוגים בחברה המושקעים מאוד בכתיבה, חוגי הסופרים. אלה נחוצים כמובן להנהלה הרגילה של המקדש ושל המדינה, אך הם עסוקים גם בכתיבה של טקסטים עתיקים, ספרי תורה למיניהם, וגם לעיתים בטקסטים חדשים. מה עוד מאפיין את הצדוקים? ובכן, שבועות שלהם תמיד נופל ביום ראשון. השנה מאורגנת לפי השבועות באופן נחרץ בחלוקה לשבע. ואם תשאלו את הצדוקים למה כל זה טוב, ובכן, יאמרו לכם אולי שהכל טוב כאן ועכשיו. יש לנו חלק טוב בעולם הזה, וטוב שכך, כיוון שאחר כך כבר אין כלום. לאחר המוות חידלון גמור. You only live once. לעומת הצדוקים, מספר לנו יוספוס על הפרושים. הפרושים מקפידים על טומאה וטוהרה לא פחות מן הצדוקים כאילו הם באים לבית המקדש ממש, אבל הם לא כל כך אוהבים לבוא לבית המקדש. בית המקדש הוא מקום גשמי, מלא בשר ודם והתאוות שנלווים עליהם, והפרושים מעדיפים לחיות במרחק מה בקרב קהילות, ובמקום פולחן או לפחות לצידו, הם מתחילים לתת מקום גדל והולך לתפילה, לקשר ישיר יותר. בין האדם לאלוהיו. באותו אופן, הם מקיימים תורה שבעל פה. אם תרבות הסופרים מקדישה את תשומת ליבה לטקסטים כתובים, הרי שהפרושים ויורשיהם אחריהם משננים את התורה שלהם. הם אומרים אותה וחוזרים עליה ולומדים אותה בעל פה, לבד ובקבוצות ובחבורות, וכך מפיצים אותה ללא צורך. בכתיבה. חג שבועות? ובכן, חג שבועות פרושי יכול לחול בכל יום של השבוע. הפרושים אינם מכוונים לספירת השבועות והיובלים ובסיס שבע הצדוקי הנוקשה. ומה קורה לאחר המוות? ובכן, אם תעשו הכל כמו שצריך, תזכו. בסוף ההיסטוריה, כחלק מן התהליך המשיחי של סוף העולם, לתחיית המתים. המתים יקומו ויחזרו. אותו רעיון שפגשנו אצל יחזקאל, אולי כמשל, אותו רעיון שעמד בבסיס הסהידיות, המרטיריות, בימי רדיפות אנטיוכוס, העיקרון הזה נפוץ מאוד בסוף ימי בית שני. ולצד אלה כאלה, האיסיים. האיסיים מהווים תעלומה, ואחד מהפתרונות לתעלומה זו הוא שמדובר בקבוצה שהלב שלה הוא אותו כהונה קדומה שהודחה על ידי החשמונאים. הודחה מבית המקדש, וכתגובה אמרו, לא רוצים אותנו, לא צריך. נקים קהילת קודש משלנו. והלב של החברה האיסיית הזו, כאמור, אחת מן הפרשנויות האפשרויות, הלב הוא קהילה החיה במדבר, הרחק מקהילות אחרות. היא אמנם עומדת בקשר עם חלקים כאלו ואחרים, או אפילו רובם של העם היושב בציון, אבל הלב שלה בקומונות. ולא סתם אני נוקט במילה קומונות, כיוון שבאותן קומונות שורר קומוניזם. אין רכוש פרטי. כל הרכוש משותף ושייך לקהילה. כל הארוחות מתקיימות בחדר אוכל, ואף אחד לא יכול לצאת להרפתקאות פרטיות שלו, אלא הוא מחויב לקהילה ולממונים. גם החוגים הללו עוסקים בכתיבה, אבל הכתיבה שלהם קיצונית עוד יותר מזו שנמצאת במקדש. ובמקום שבועות, ובכן, את העשיים מעניינת השמש. השמש, כלומר, אותו גורם שליווה את המונותאיזם מיומו הראשון, אותו גורם כל כך קדוש בעיני העשיים, שהם אפילו לא מוכנים לעשות צרכים. לאור השמש. ובכלל, כל הקשור בטומאה וטוהרה הופך להיות לב החיים האיסיים. אנשים מקפידים על העקרונות הללו בקנאות אדירה שמזכירה לנו במידה מסוימת חלקים מזרחיים בהרבה, אפילו מעבר לגבולות תרבות המערב, בואכה הודו. ועוד גורם שמזכיר לנו את החלק הזה של העולם הוא האמונה, אותה מייחס יוספוס לפחות לחלק מן האיסיים, לפיה לאחר המוות מתגלגלת הנשמה הלאה. הודו לאדוני כי טוב. צדוקים, פרושים. איסיים וקנאים. עוד קבוצה אחת. בחברה היהודית של שלהי ימי בית שני, משחקת תפקיד, ואולי התפקיד הגדול והחשוב מכולם, בהתוויית הכיוון בו נע הסיפור. הקבוצה הזו, שיוספוס קרא לה הפילוסופיה הרביעית, הייתה דומה מאוד מבחינות רבות לפרושים. אלא שמאפיין אחד הבדיל אותה מחוגים פרושיים רחבים יותר, והוא השאיפה הבוערת להגיע לחירות מדינית מרומא. מה הייתה התוכנית של אותם חוגים, הפילוסופיה הרביעית או קנאים, נקרא להם כיצד שנקרא להם, מה הייתה התוכנית שלהם ליום שלאחר החירות? זאת לא ידוע לנו. האם באמת שררה בקרב החוגים הללו? האמונה שניתן לפרוק את עול השלטון הרומי כפי שעשו החשמונאים שהתפרקו מעול השלטון הסלוקי? האם חשבו שיוכלו להרחיב את גבולות המדינה ואף להדוף את רומא? ליצור מעין אימפריה יהודית ברוח של חזון דניאל אבל באופן צבאי, מיליטריסטי? גם זה לא נדע כבר. אבל ברגע אחד קריטי, אליו נגיע עוד מעט קאט, חשף הזרם הזה לפחות היבט אחד של התוכנית הרעיונית שלו. התוכנית הפוליטית של הזרם הזה, עד כמה שניתן לנו לומר היום, היה מונרכי ומשיחי כאחד. מימי הורדוס ואילך נוהלה יהודה על ידי שורה של נציבים. רובם שרו בארץ פרק זמן של שנתיים, פחות או יותר. חלקם היו נציבים טובים יותר, חלקם היו נציבים טובים פחות. חלקם נאלצו להתמודד עם איומים ביטחוניים ועם אי שקט בקרב האוכלוסייה היהודית, ואחרים בילו קדנציה רגועה. עם זאת, עיקרון אחד גרם להגדלה של הלחץ הרומי על האוכלוסייה המקומית. עיקרון זה היה החילופים התדירים של הנציבים. כאשר הגיע נציב חדש לפרובינקיה עליה המשל, הדבר הראשון שהיה עליו לעשות, לפחות כך הרגיש או כך היה מחויב לבעלי חובו ברומא, הוא לגרוף כמה שיותר הון. הזדמנות לעמוד בראש פרובינקיה עמדה בפני אדם אה, נחרץ והישגי פעם, פעמיים לכל היותר בכל הקריירה. זה היה הזמן לעשות כסף. לעשות כסף על חשבון האוכלוסייה המקומית. כל עוד גייסו הנציבים הרומים משאבים לטובת עצמם וניפחו את כיסיהם בתבונה, ובכן, שימי שלטונם עברו בשלום יחסי. ככל שהיו מחוצפים יותר ויותר, ומגמה זו הלכה והתגברה בשנים המאוחרות של השושלת היולוקלאודית, ובייחוד בימיו של נרון החובבן, ככל שהמצב הלך והחמיר, כך התסיסה בפרובינקיה הלכה והתגברה. תסיסה כזו לא הייתה רק ביהודה, אבל ביהודה היא התפוצצה. בשנת שישים ושש לספירה, סביב פסח, פרץ מרד בירושלים. המרד הזה התחיל את המלחמה היהודית הראשונה בשנים שישים ושש עד שבעים ושלוש לספירה, אותו אירוע המכונה בדברי ימי ישראל בדרך כלל המרד הגדול. המאפיין המרכזי שלו וזה שהכתיב את התנהלותו לכל אורכו, היה שהוא פרץ כמעט במקרה. ההכנה לקראת המרד הייתה מינימלית, אם לשפוט לפי יוספוס, אפסית ממש. חוסר ההכנה גרר איתו ניהול גרוע, וסופו של דבר שהוא חוסל בקלות. המרד הגדול היה איום צבאי בינוני, כזה שהמדינה הרומית יכולה לחסל בתוך שנים ספורות מבלי לספוג אבדות כבדות מדי. תוצאה אחת ראשונית של דיכוי המרד הייתה שיהודה מאבדת סופית את הממשל העצמי שלה. באין מקדש, והרי בית המקדש חרב במלחמה, אין עוד כהן גדול, ובכלל חלק גדול מן הממסד שניהל את יהודה נעלם או נמחק. במקומו מגיעה פרובינקיה יהודאיה, פרובינקיה העומדת בפעם הראשונה בפני עצמה, עם נציב בכיר, עם צבא קבע, כמו פרובינקיה גדולה ובעייתית במקומות אחרים באימפריה. אבל זו לא התוצאה היחידה של המרד הזה. הממשל הרומי מביט בעולם היהודי בפעם הראשונה באופן מערכתי. כיוון שעד כה קיים המקדם ביר, המקדש בירושלים סוג של מנגנון גביית מיסים שהתקיים בחלקים נרחבים מאוד של האימפריה לצד מנגנון המיסוי הרומי. מדובר במס מחצית השקל, מס שאותו הסיעו קהילות באזורים שונים של התפוצה היהודית לירושלים. כעת, בהיעדר מקדש, אמרו הרומאים לעצמם, ניקח את הכסף הזה ונפנה אותו לרומא. וכך נולד ממש בתחילת השושלת הפלאבית, הפיסקוס יודאיקוס, המס היהודי. הכספים שנשלחו קודם לירושלים, לאלוהי ישראל, נשלחים עתה. לרומא אל מקדש יופיטר קפיטולינוס. כל היהודים מתנקזים באופן כלכלי וסמלי אל האל הגדול של רומא. כמובן שיש בכך צעד משפיל כלפי העם שהפסיד עתה במלחמת מרד. כמובן שיש לכך היבט כלכלי ניכר. הכסף הזה שזרם עתה לקופת האוצר העשיר את קסרי רומא ואפשר להם להגדיל במידת מה את הפעילות, אבל יש כאן גם הכרה ביהדות כתופעה ייחודית כלל אימפריאלית. אין עוד אף קבוצה באימפריה הרומית שנגבה ממנה מס שלא על בסיס אזורי. זאת ועוד, ואולי באופן פרדוקסלי, העניין ביהדות ברומא רק גובר בעקבות התבוסה חורבן המקדש וההסדר שמגיע אחריו. ייתכן מאוד שהגורם המרכזי בהגברת העניין היה הזרם האדיר של עבדים ושפחות שהגיעו מיהודה אל רומא בעקבות המלחמה. העבדים והשפחות הללו הביאו איתם את האמונה באל אחד, את ספרות המקרא, את השבת, את הכשרות, את ברית המילה ועוד אלף ואחד גורמים דתיים, רעיונות אמוניים ד... מזרחיים אקזוטיים, כאלה שניתן להביט בהם ולהתחמם לאורם, גם לאור החידוש, אבל גם לאור הנחמה שהם מציעים. בספרו שכתב לאחר המלחמה, בימים מאוחרים של השושלת הפלאבית, בתחילת שנות התשעים למאה הראשונה, כלומר דור שלם לאחר הבית, יוסף בן מתתיהו פונה אל הקהל הזר שלו ומזמין אותו לגלות עניין ביהדות. עד כדי כך העריך יוספוס את השוק באופן חיובי, שכתב ספר בין עשרים כרכים, שהוא מעין מבוא והיכרות עם הדת המעניינת הזאת. זמן קצר לאחר פרסום הקדמוניות של יוספוס, והקיסר הוא דומיטיאנוס, בנו של וספסיאנוס ואחיו של טיטוס, האחרון בשושלת הקצרה של... הפלאבים, שני דורות, שלושה כסרים. בסוף ימיו הוא מנהל טיהור שחלקו פרנויה וחלקו מוצדק לחלוטין בשדרה הגבוהה של השלטון ואפילו בתוך משפחתו הוא. ומה ההאשמה שמטיח דומיתיאנוס בכמה מעוזריו הקרובים ביותר אפילו בצד של משפחתו שממנה מגיעים שני יורשי עצר פוטנציאליים, ובכן ההאשמה היא אתאיזם. ומוסיף לנו דיו קסיוס, המקור להאשמה זו, שאתאיזם היה שם קוד. שם קוד באותה התקופה להליכים משפטיים שנפתחו כנגד מי שגילה עניין. רב מדי ביהדות. כיצד נפרש את ההאשמה הזו של דומיתיאנוס כנגד קרובי משפחתו ויועציו הקרובים? לכל הפחות אפשר לומר שהאשמה זו קיבלה כדבר מובן מאליו אפשרות שהאנשים הבכירים ביותר הן אם במשפחת הקיסר, הן אם בתוך המנגנון הממשלתי, יגלו עניין ביהדות במידה כזו שתצדיק הוצאה להורג שלהם. אם ניקח את הפרשנות ונדחוף אותה מעט קדימה, נוכל לשאול, הייתכן שאנשים במשפחת הקיסר, חלקם מיועדים לרשת את השלטון, גילו עניין ביהדות עד כדי המרת דת? אם נעיין במקורות החז"ליים על אותה תקופה ממש, נראה שהטענה הזו נטענת באופן מובהק. איזה שהוא אחיין של הקיסר דומיטיאנוס מתגייר על כל הכרוך בכך. בין אם נלך על הפרשנות הממעיטה, ובין אם נלך על הפרשנות המרבה המרחיבה, ברור לחלוטין שבדור לאחר מלחמת החורבן, היהדות נמצאת ברומא במספרים גדולים עם השפעה כבירה. יש מספר קווי דמיון בין גאיוס קליגולה, הילד הרע של היודו-קלאודים, לבין דומיטיאנוס, הילד הרע של השושלת הפלאבי. נפש מעורערת, כזו שלא מסוגלת לשאת בעול השלטון, הוא קו דמיון אחד. קו דמיון אחר הוא הרצון, השאיפה, האובססיה של שני הקיסרים הללו לראות בעצמם דמויות אלוהיות. גאיוס קליגולה ציווה בשלב מסוים להחליף את כל הראשים של פסלי האלים באימפריה ולשים את ראשו שלו. דומיטיאנוס ציווה על כל מי שהגיע למחיצתו להכריז עליו כעל אדון ואל, דומינוס את דאוס. כך או כך, שני הקיסרים הללו מגלמים באופן הבוטה ביותר את העיקרון של המלוכה המזרחית האבסולוטיסטית בחסד אלוהי ובגילום אלוהי. כל מלכי המזרח הקדום כל מלכי מצרים העתיקה, כל המלכים ההלניסטים, כולם מתגלמים עכשיו בקיסר הרומי. קו דמיון שלישי חשוב בין שני הקיסרים הללו, קליגולה ודומיטיאנוס, הוא הסוף שמצא אותם. שניהם מחוסלים בקנוניה של האנשים סביבם. לאחר ירידת השושלת הפלאבית, נפתח עידן חדש, עידן זוהר, בימיה של רומא. ארחיב עליו עוד בתמונה הבאה, אך אציין כעת את הקיסר הראשון החשוב בעידן החדש הזה, הלא הוא טריינוס. טריינוס היה קיסר בדור הראשון של המאה השנייה לספירה. והוא דוגמה לסוג חדש של קיסר. קודם כל, בניגוד לתקדים שקבע אוגוסטוס, הוא קיסר לוחם בעצמו. הוא נמצא עם הצבא בחזיתות החשובות ביותר. פירוש הדבר שהוא נמצא הרחק מן העיר רומא. העיקרון שפגשנו כאשר טיבריוס יצא לנופש באי קפרי, חוזר עתה מועצם. אצל קיסר שלא פורש לגמלאות, אלא להפך, נמצא עם הצבא החשוב ביותר בכל רגע נתון, ופועל להרחבת גבולות האימפריה. טריינוס רשם פרק מהולל של פעילות בגרמניה, אותה חזית שתהיה מכאן ואילך חזית קבועה ויקרה מאוד עבור רומא, יקרה בכוח אדם, יקרה במשאבים ובכסף בתחזוק הצבאות, ובייחוד כזו שאי אפשר לנחול בה ניצחון סופי, כיוון שאחרי כל שבט ועם גרמני יש שבט ועם נוספים, מלוא המרחב עד סיביר. אין גבול לכמות העממים שיגיעו מן המזרח ויתנפצו על גבולות ההגנה של האימפריה הרומית לאורך הנהרות הגבול הגדולים, הריין והדנובה. טריינוס מנהל את המלחמות שלו שם, אבל הוא מחליט לפעול גם בזירה החיצונית הגדולה השנייה שעוד נותרה לרומא, הח החזית הפרטית. הוא יוצא למלחמה כנגד הפרטים, פולש אל מסופוטמיה, אולי בעקבות אלכסנדר הגדול, ואף מצליח לכבוש אותה, מתחיל להקים פרובינקיות. האם רומא תצליח סוף סוף לפרוץ את מחסום הפרט ולהתנחל בעיראק ולהתחיל לדחוף שוב מזרחה את גבולות תרבות המערב, הגבולות שסוגרים עליה ומצמצמים אותה אל הים התיכון? ובכן, לא אם זה תלוי בפרטים. במלחמה הזו כנגד טריינוס נקטו הפרטים באופן מושלם בגישה באסטרטגיה של גישה עקיפה. אותו עיקרון שיישם חניבל, אותו עיקרון שלמדו ממנו הרומאים, מיושם כאן למופת. מלכתחילה הפרטים נסוגים. הם מניחים לטריינוס לכבוש את מסופוטניה, להתחיל להתנחל בה, להתחיל להקים בה פרובינקיות ולמתוח את כוחותיו. בו בעת, הם מסייעים לשורה של מרידות בשטחי הכיבוש ואף בעורף האויב. זמן קצר לאחר הכיבוש הרומי כל מסופוטמיה פורצת במרד, ובין נושאי הנס של מרד זה נמצאת, נמצאות לא אחרות מאשר הקהילות היהודיות של בבל. הקהילות של יהדות בבל יוצאות בעד הפרטים כנגד האויב הרומי, כנגד הישות הזרה הזו שמדכאת יהודים בכל מקום שהחריבה את בית המקדש, ומסייעת למתקפת הנגד הפרסית, הפרטית, לגרש את צבאו של טריינוס מן השטח. ולא זו אלא גם זו, שורה של מרידות יהודיות בעורף מרתקות כוח רומי אדיר, ולא נותנות לו להגיע אל זירת המערכה. כנגד הפרטים. במצרים, בצפון אפריקה, בקפריסין, בכרתים, אולי אפילו בארץ ישראל, פורצת המלחמה היהודית השנייה. אנו נמצאות ונמצאים כעת בעשור השני של המאה השנייה לספירה. העולם היהודי לא כולו, אבל חלקים נרחבים ממנו, פורץ במלחמה גדולה כנגד רומא, כנראה בגוון משיחי פה ושם בעקבות מנהיגים כאלו ואחרים, האירוע הזה מצליח לרתק כל כך הרבה צבא רומי שהכיבושים במסופוטמיה נזנחים, ולמעשה רומא לא תצליח לעולם להשתלט על עיראק של ימינו. כמה הייתי רוצה להיות מסוגל לספר את סיפור המלחמה הזו באופן מפורט. אך אינני יכול. אינני יכול כיוון שהמקורות דלילים ביותר, על אף המשמעות הגדולה של המלחמה הזו. מעבר לכך שהמאמץ הרומי לצאת מזרחה נגדע באיבו, המחיר מן הצד היהודי היה חורבן גמור של קהילות שלמות ועתיקות. במצרים, בצפון אפריקה, בקפריסין ובאיים, נגמר הקיום היהודי למשך דורות רבים. והחורבן הזה של קהילות רבות כל כך יצר ואקום. ואקום דמוגרפי, כמובן, אבל גם ואקום. רעיוני. כיצד הוואקום הזה יתמלא וילך? את זה נראה בתמונה המסכמת של המערכה שלנו. מלחמה יהודית ראשונה פרצה בימי נרון מלחמה יהודית השנייה בימי טריינוס, והשלישית, השלישית פרצה בימי יורשו של טריינוס, הקיסר אדריאנוס. כמו קודמו בתפקיד, גם אדריאנוס היה קיסר משוטט. אלא שהוא העדיף מפעלי בנייה ותרבות ותשתיות על פני ניהול מלחמות יקרות ובזבזניות. ועדיין, דווקא עליו נגזר לקיים אחת מהמלחמות הקשות ביותר שניהלה רומא במאה השנייה לספירה. וראשית העניין שוב סביב ירושלים. מרגע שחרבה העיר בסוף המלחמה הראשונה, נולד, נולדת תקווה, תקווה לשיקום העיר ולבנייה מחדש של בית המקדש. בהסתכלות אחורה, מרחק אלפיים שנה כמעט ברור שדבר כזה לא קרה מעולם, אך לבני התקופה מדור לדור, מעשור לעשור, לא הייתה דרך לדעת זאת. ובהסתכלם קדימה, האפשרות לקומם את החורבות הייתה אפשרות אמיתית ביותר. והנה, במהלך העשור השלישי של המאה השנייה לספירה, הולך ומתגבש רעיון אולי להקים מחדש את העיר ירושלים ולחנוך מחדש את בית המקדש, מהלך שכמעט הופך למציאות, ואז בעקבות... עד היום לא ברור בעקבות מה. המהלך הזה עולה על סרטון ומתקבלת ההחלטה לייסד מחדש את ירושלים כעיר אלילית. לא לירושלים אלא אייליה קפיטולינה. לא לאלוהי ישראל אלא ליופיטר. אותו יופיטר שריכז אליו את המס היהודי. וכאשר התובנה הזו מתחילה לחלחל בארץ יהודה, מתקבלת החלטה אסטרטגית לצאת למלחמה. והפעם לא באופן חובבני או פתאומי כמו בזמן המלחמה היהודית הראשונה. לא, לא. הפעם ההכנות נמשכות שנים, הן עורכות ביסודיות. כלי נשק מחושלים ומונחים בצד. מערכות אדירות של מנהרות נחפרות מתחת לאדמת יהודה כדי לאפשר מחבו, אחסנה של... אה, צידה לקרב ואפילו אפשרויות להגיח בעורף האויב ולתקוף אותו. הציבור ביהודה מתכונן לקרב אחרון במלחמת עולם. ובראש המערכה, דמות מלוכנית משיחית, אדם בשם בר כוכבא. בר כוכבא זה מוכר לנו גם ממכתבים שכתב ממש והשתמרו, שם הוא נקרא בר קוסיבה. הוא מוכר לנו גם מספרות חז"ל כדמות כמעט על-אנושית ולבטח משיחית. ברמז נאמר לנו שייתכן שהוא אף סוג של נצר לבית הורדוס ואולי גם למורשת החשמונאית, הוא מתייחס על בית דוד בקיצור הוא כל מה שצריך. בשביל להילחם ברומא, בשביל להגיע לעידן האחרון של ההיסטוריה. והמלחמה הזו פורצת והיא התפרעות בסדר גודל גרמני. הכוחות שצריכים לגייס הרומאים כדי לדכא את מרד בר כוכבא שקולים לאלה הנמצאים על הריין. בין אם במחנות הקרובים לאוקיינוס ובין אם במחנות הקרובים אל ההרים. צבא עצום כל כך כדי לדכא מלחמה, מרידה, בפרובינקיה קטנה כל כך. למהלך כזה כמעט שאין תקדים בהיסטוריה הרומית. אבל, כפי שייעץ יוספוס, בספרו על המלחמה הראשונה, בנאום שייחס למלך אגריפה, הלקח הזה מתברר גם במלחמת בר כוכבא. רומא גדולה מדי, אי אפשר להפיל אותה באמצעות מרד בתוך הממלכה, בתוך הקיסרות, בפרובינקיה אחת. רומא is too big ופייל. אכן, ההתפרעות הזו בימי מרד בר כוכבא, הסדרה הזו של שלוש מלחמות יהודיות אדירות, בין אם בארץ ישראל, בין אם בתפוצות, היא הפרה של השלום הרומי, הפרה של הפקס רומנה שיהיו לה השלכות דרמטיות. על המשך ההיסטוריה. קודם כל, העיקרון הבסיסי לפיו הים התיכון שקט, שלב בשלום, העיקרון הזה נשבר. השפעה שנייה היא שואה דמוגרפית כעת לא רק בתפוצות אלא גם ביהודה. כמות היהודים בעולם קטנה באופן דרמטי. בזירה הפנימית, בסיפור של ההיסטוריה היהודית, בעקבות שלוש המלחמות, ובייחוד בעקבות המלחמה השלישית, מתחילה המגמה של מעבר מיהודה אל הגליל. מלכתחילה חרב בית המקדש במלחמה הראשונה, בעקבות המלחמה השלישית יש איסור על מגורים יהודיים בארץ יהודה, מרכז הכובד עובד לגליל, ובעצם מתחיל תהליך שייקח כמעט אלף שנה של התרחקות, יציאה של לב היהדות מיהודה לארץ ישראל, מארץ ישראל לגולה. עוד תהליך שמלווה מכאן ואילך את ההיסטוריה היהודית הוא השתלטות מדור לדור של היהדות. הרבנית. יהדות ששאבה מהכת הפרושית את הדגש על תפילה ואת חשיבות התפילה במקום עבודת המקדש, ששאבה את תרבות השינון של התורה, של מסירת תורה בעל פה, שלמדה מן האיסיים את החשיבות של קהילתיות, והחלה להתאים את עצמה למציאות בעולם ללא מקדש. במשך מאות שנים תהפוך להיות היהדות הרבנית החשובה ביותר, הזרם החשוב והמכריע בכל העולם היהודי, ולאחר כאלף שנות התפשטות כאלה היא אף תשתלט עליו. אכן, היהדות הרבנית היא-היא עדיין המנהלת את העניינים ביהדות של ימינו.